בוקר טוב, אני מאוד מאוד מתרגשת לעמוד כאן היום במעמד הזה. לפני 3 שנים יצאנו לדרך הזו, דוקטור אנה פדואה, שותפתי לדרך וחברות וחברים נוספים. אני ארצה בדברים שלי הבוקר לתת איזשהו רקע ובעצם להסביר את הרציונל, ההקמה של החברה, קצת לספר את הסיפור של איך התחלנו ולדבר על המטרות להמשך הדרך. כשהכנתי את ההרצאה חשבתי על 2 ציטוטים, מקורות השראה שיוכלו לשפוך אור על נקודת הפתיחה. שושנה פלמן ודורי לאוב כותבים בספרם פורץ הדרך עדות, נשיאת עדות על טראומה היא אפוא תהליך הכולל את המאזין. כדי שתהליך העדות יוכל להתרחש, נדרשת ערבות, נוכחות אינטימית וטוטלית של אחר בעמדת השומע. עדויות אינן מונולוגים, אין להן קיום בבדידות. העדים מדברים אל מישהו, מישהו לא המתינו זמן רב מאוד. הציטוט השני הוא של ג'ודית הרמן שכבר הוזכרה כאן הבוקר ואולי תוזכר גם בהמשך היום, והיא כותבת בטראומה והחלמה ב-92, הידיעה על מעשים מחרידים חודרת מפעם לפעם אל תודעת הציבור, אבל רק לעתים נדירות היא נשארת בזמן רב. ההכחשה, ההדחקה והדיסוציאציה פועלות ברשות הרבים כשם שהן פועלות ברשות היחיד. שני הציטוטים האלה בעיניי מדברים על הקריאה לא לעמוד מנגד. פלמן ולאוב על הנכונות שלנו כאנשי מקצוע בודדים, כפרטים, להסכים לראות ולשמוע את הטראומה של המטופלים. והרמן מדברת באופן רחב יותר על המחויבות שלנו כחברה, וכאן לצורך העניין אם תרצו כמערכת בריאות, להיאבק על הצורך לשמר בתודעה הציבורית מערכתית שלנו את דבר קיומה של הפגיעה המינית. שזה מאבק מתמשך הדבר הזה. וייסוד החברה היום בהרי, החברה הישראלית לקידום מבחון טיפול ומניעה של פגיעה מינית, זה שם קצת ארוך, בקיצור קוראים לנו אי פעם, ייסוד החברה מחזיק בתוכו בדיוק את 2 הקריאות האלה למעורבות, גם כפרטים וגם כחברה. ואני אזכיר ככה אולי נתונים מוכרים לחלקכם, אני מקווה, וגם למי שלא, פגיעה מינית היא תופעה מאוד מאוד נפוצה, ולמרות השכיחות המאוד גבוהה שלה, עדיין קשה לנו כחברה וכאנשי מקצוע להכיר בשכיחות של התופעה הזאת. 1 מתוך 4 נשים עוברת במהלך חייה אונס או ניסיון לאונס, 1 מתוך 6 נשים ו1 מתוך 7 גברים עוברים פגיעה מינית בילדות, child sexual abuse. עד גיל 12 אגב, בנים ובנות נפגעים באותה שכיחות, מגיל 12 בנות נפגעות קצת יותר. אנחנו גם יודעים שרוב הילדים והילדות שנפגעים בילדותם נפגעים דווקא במקום שאמור להיות הכי בטוח עבורם, כלומר בתוך המשפחה. והנתונים האלה חוזרים על עצמם שוב ושוב בהרבה מאוד סדרות שנעשות בהרבה מקומות בעולם ב-40-50 השנים האחרונות. הנתונים בארץ הם לא יותר מעודדים. יש פה 2 מחקרים שאני מרבה לצטט, האחד הוא מחקר כבר די ותיק משנת 2000, פורסם ב-Child Abuse and Neglect, ומעבר לעובדה שהוא היה אחד המחקרים הראשונים שבדקו שכיחות של פגיעה מינית בישראל, הגדולה שלו בעיניי היא במתודולוגיה שלו, כי החוקרים בדקו מטופלים שפנו לרופא משפחה, מכל סיבה, בגלל גסטרואנטריטיס או שיעול או כל סיבה אחרת, והעבירו להם שאלונים של דיווח עצמי לגבי חשיפה לפגיעה מינית בילדות, פגיעה שכוללת מגע, לא הטרדות מילוליות, ואתם יכולים לראות את המספר, מעל 30% מהנשים ו-16% מהגברים דיווחו שעברו child sexual abuse. תזכרו שבשאלוני דיווח עצמי יש נטייה לתת דיווח, כך שיכול להיות שהשכיחות היא אפילו גבוהה יותר. המחקר השני הוא בעצם סקר אפידמיולוגי לאומי משנת 2016, שנערך מטעם אוניברסיטת חיפה, ובעצם בדק חשיפה של בני נוער לסוגים שונים של אלימות, לאו דווקא פגיעה מינית. אתם יכולים לראות את ה-N, מעל 12,000 בני נוער, בכיתות ו', ח' וי', מדגם מייצג של האוכלוסייה בארץ. 18% דיווחו שעברו פגיעה מינית. תזכרו שהילדים הכי גדולים במחקר הזה הם עוד לא בני 17. במחקר הזה, אגב, יותר בנים דיווחו שנפגעו מאשר בנות. ואנחנו יודעים שיש פער מאוד גדול בין אחוזי השכיחות הגבוהה של פגיעה מינית לבין אחוזי הדיווח שהם הרבה הרבה יותר נמוכים. כאן יש נתונים של איגוד מרכזי הסיוע, 20% בלבד מהנשים מדווחות על פגיעה במהלך חייהן, גברים עוד הרבה הרבה פחות, והסיבות הן קשורות כמובן גם לבושה, גם להסתרה וגם להאשמה, שהרבה פעמים נפגעות ונפגעי טראומה מינית נתקלים בהם מהסביבה כשהם באים לספר.
אם עד עכשיו דיברנו על האוכלוסייה הכללית, אם אנחנו מסתכלים באופן יותר ספציפי על אוכלוסיות מסוימות, למשל על אוכלוסייה שפונה לקבל שירות בבריאות הנפש, שם השכיחות היא אפילו עוד יותר גבוהה. בגדול אפשר להגיד שאחד מכל שני אנשים שמקבל שירות בבריאות הנפש, יש לו איזשהו רקע של פגיעה מינית. וכמובן שפגיעה מינית היא תופעה שהיא קורית בתוך קונטקסט חברתי. יש לה השלכות חברתיות, השלכות כלכליות, השלכות משפטיות, אבל יש לה גם השלכות על הבריאות. ועל זה בעיקר אנחנו נדבר, וזה קשור לחברה שלנו. גם פגיעה שהתרחשה ממש בזמן האחרון, פגיעה אקוטית, וגם פגיעה שהתרחשה לפני שנים רבות, משפיעה באופן עמוק גם על בריאות הגוף, גם על בריאות הנפש, על בריאות הגוף, the body keeps the score, כמו שוונדר קולק אומר, כן? וגם על בריאות הנפש, השלכות מאוד נרחבות, וגם יש לה השלכות על המפגש הרפואי, שהרבה פעמים הופך להיות טעון ושחזורי. אתם תשבעו לאורך כל היום על הדבר הזה, ואני לא ארחיב על זה כרגע, אבל אם תזכרו בסטטיסטיקות שדיברנו עליהן קודם, אז אתם בעצם תבינו שכל איש ואשת מקצוע שעובדים במערכת הבריאות נתקלים בנפגעי ונפגעות טראומה מינית באופן יומיומי. רק שעבור רובנו זו נקודה עיוורת. אנחנו לא מודעים לפגיעה. הפגיעה משאירה צלקות גם בגוף וגם בנפש, אבל הן הרבה פעמים סמויות. ועם אחוזי הדיווח הנמוכים, המטופלים לא מספרים, אם אנחנו לא שואלים, הפגיעה נשארת סמויה. יש הרבה סיבות לכך שמדובר בנקודה עיוורת עבורנו. בראש ובראשונה, כי במשך שנים כמעט ולא הייתה הוראה מסודרת של התחום, של פגיעה מינית והשלכות הבריאותיות שלה, לאורך ההכשרה הפורמלית שלנו. לא בפקולטות לרפואה, לא בפקולטות לסיעוד, לא בפקולטות לפסיכולוגיה, עבודה סוציאלית, וגם לא בהתמחויות הרפואיות הרלוונטיות. המודעות בקרב צוותים במערכת הבריאות הייתה מאוד נמוכה, וגם כשהייתה מודעות היה מחסור בכלים איך לזהות, להבחן ולטפל. ולכן לא פלא שיש תת איתור ותת אבחון. גם במקרים שמטופלים באו ודיווחו מיוזמתם, או כשהצוותים זיהו נכון שיש רקע של פגיעה מינית, הרבה פעמים לא היה לאן להפנות, כי היה מעט מאוד מקומות שבעצם היו עם גישה מיודעת טראומה. ולמרות החסרים האלה, בעשר השנים ובעיקר בחמש השנים האחרונות התחילו לצוץ יותר ויותר יוזמות מקומיות בתוך מערכת הבריאות. חלקן תוצאה של משרד הבריאות, למשל החדרים האקוטיים שמיועדים לפגיעות אקוטיות, יש לנו פאנל שלם על זה היום אחרי ארוחת צהריים לגבי הטיפול בפגיעה אקוטית, אבל גם יוזמות שהיו תוצאה של, איך שאני אקרא לזה, משוגעים לדבר ובעיקר משוגעות לדבר. רופאות, עובדות סוציאליות, מילדות שהבינו שיש צורך לפתח שירותים ייחודיים לאוכלוסייה הזאת, שיש לה צרכים ייחודיים במערכת הבריאות. למשל, מילדות ורופאות נשים שהבינו שלאישה שעברה פגיעה מינית, כניסה להיריון, תהליך של לידה וגם בדיקה גינקולוגית פשוטה, יכולה להיות אירוע מאוד טראומטי ושחזורי, ולכן יש צורך בייסוד של חדר לידה שיהיה מיודע טראומה. והתחילו לצוץ יוזמות כאלה. במקביל, גם בבריאות הנפש, במחלקות פסיכיאטריות מסוימות, במרפאות בריאות נפש, היו צוותים שעברו הכשרות לטפל בנשים שסובלות מקומפלקס PTSD או הפרעות דיסוציאטיביות בעקבות הפגיעה המינית. וכמובן, גם רופאים בקהילה, רופאי משפחה, מומחים אחרים עם גישה מיודע טראומה. ובעצם ככה נוצרה בהדרגה איזושהי רשת לא פורמלית של נשות ואנשי מקצוע במערכת הבריאות שמחויבים לתחום. ובעצם כחלק מהרשת הזאת גם דוקטור אנה פדווה ואני הכרנו. כל אחת מאיתנו התנדבה בתקופה אחרת במהלך לימודי הרפואה שלה במרכז סיוע לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית בתל אביב. וכל אחת מאיתנו המשיכה לטפל בנפגעות כחלק מרכזי מהעיסוק המקצועי שלה, אנה בגינקולוגיה ואני בפסיכיאטריה. במשך השנים העבודה היומיומית עם נפגעות מאוד חידדה אצלנו את המרכזיות של הפגיעה וההשפעות הבריאותיות שלה לעומת החסרים האלה שדיברתי עליהם עכשיו, החוסר במודעות וההיעדר המספיק של מענים. ובעצם לפני שלוש שנים נפגשנו בבית קפה, ובעצם הסיפור של החברה מתחיל כמו הרבה דברים טובים בבית קפה, ולכן גם השקופית הזאת. נפגשנו בשביל לחשוב על איזשהו מחקר משותף, מחקר שקשור בעבודה של שתינו עם נפגעות, ובאותה פגישה בקפה לא רחוק מכאן דיברנו בדיוק על אותם דברים שאנחנו מדברות עליהם עכשיו, כל אחת מאיתנו הייתה עסוקה בלתת הרצאות, העלאת מודעות בנושא של פגיעות מיניות, ואנה אמרה לי באותה שיחה, שנייה לפני המחקר, יש לי איזשהו רעיון שאני מתבשלת איתו כבר כמה שנים.
והיא ככה סיפרה לי שתמיד כשהיא מסיימת את ההרצאות שלה, היא הייתה אומרת, אולי פעם מישהו במערכת הבריאות ירים את הכפפה, ויארגן משהו שיאחד את היוזמות המקומיות האלה, וישפר את המצב בשטח. ובאותה שיחה בקפה, היא אמרה לי שהיא התחילה להרגיש שהיא חייבת להיות מי שתרים את זה, שאי אפשר חכות יותר שמישהו אחר יעשה את זה. והיא פנתה למרים שלר ושואב קרמי ממרכז סיוע תל אביב, עניינה אותם ביוזמה הזו, והם אמרו לה רעיון מעולה, אולי תדברי עם ענבל, נראה לנו שזה יכול לעבוד ביחד, ואז נפגשנו בקפה, והחלטנו באותה שיחה בקפה שזהו, הגיע הזמן לפעולה, בשלו התנאים, וצריך לייסד איזשהו פורום שיקדם את כל הנושא הזה. אז באמת בזכות אותה פגישה בקפה ובזכות אנה, אנחנו פה היום בכנס שיש בו מעל 400 נרשמים. וזה באמת הזדמנות, אנה, תודה מעומק הלב על שותפות מדהימה, באמת. אז ככה התחלנו. ובעצם בפברואר 2017 קיימנו מפגש ראשון במרכז סיוע לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית. השתתפו בו כ-15 אנשי מקצוע, רופאות ורופאים מכל מיני תחומים, עובדים סוציאליים, מילדות. זה היה הגרעין המייסד. קראנו לעצמנו הפורום לקידום תחום הטיפול בנפגעי טראומה מינית במערכת הבריאות. בעצם הבנו שחשוב שזה יהיה פורום אינטרדיסציפלינרי, שיכלול גם רופאים מכל המומחיויות השונות וגם אנשי מקצוע פארה-רפואיים. ובמשך השנים קיימנו עוד פגישות, והפורום שלנו התרחב בהדרגה ל-150 נשות ואנשי מקצוע שמחויבים לתחום. מיפינו את כל השירותים שקיימים בארץ, את הקורסים בפקולטות לרפואה, התחלנו להיפגש עם ועדות הוראה ועם הדיקנים כדי להכניס את הנושא כלימודי חובה, ובאיזשהו שלב די מהר הבנו שאם אנחנו פורום, זה לא כל כך יעזור. אם אנחנו רוצות כנשות מקצוע שעובדות בתוך מערכת הבריאות להשפיע, לגרום לשינוי ארוך, משמעותי ובר קיימה, אנחנו צריכות להתאגד באופן רשמי כאיגוד תחת ההסתדרות הרפואית. והתחלנו איזשהו תהליך מאוד ארוך, אני לא אלאה אתכם בכל שלביו. שתי נקודות שאני כן רוצה לציין, אחת הייתה בדצמבר בשנה שעברה כשקיבלנו מענק והשתתפות בחממת בוראות של קרן בריאה, קרן שמקדמת בריאות נשים, ובמרץ השנה קיבלנו את ההכרה הסופית כחברה אינטרדיסציפלינרית חדשה שפועלת תחת ההסתדרות הרפואית, פתוחה בעצם לרופאים מכלל תחומי המומחיויות וגם לאנשי מקצוע בעלי רישיון משרד הבריאות או משרד הרווחה ולחוקרים בתחום. היה לנו מאוד חשוב שגם אנשים שהם לא רופאים יוכלו להיבחר לחברה ולהשפיע, כי זה תחום שהוא אינטרדיסציפלינרי. זו הייתה נקודה קריטית מבחינתנו. אז בעצם אני אגיד ממש בקצרה מה המטרות שלנו, וזה הכל כחלק מהתקנון שלנו, ותוכלו גם לקרוא על זה. בראש ובראשונה, להוות מסגרת קלינית מקצועית במערכת הבריאות, שמכוונת ומקדמת אבחון, טיפול ומניעה של פגיעה מינית. המטרה השנייה היא קידום העלאה של מודעות לפגיעה מינית, נקודה קריטית, כפי שאמרתי קודם לכן, בקרב צוותים וצוותים פארה-רפואיים, רופאים וצוותים פארה-רפואיים במערכת הבריאות. הנקודה השלישית היא לקדם הוראה סדורה של סטודנטים ומתמחים, לרבות הכנסה לסילבוס, כמובן בתיאום עם המועצה המדעית. אני אגיד שאחד ההישגים של הפורום היו שכבר הכנסנו את זה כלימודי חובה, בלימודי המשך למתמחים בפסיכיאטריה וגניקולוגיה, וגם בחלק מהפקולטות לרפואה. מטרות נוספות הן קידום ופיתוח מענים טיפוליים מותאמים, כי כפי שאמרתי, יש יוזמות, אבל עדיין קיים מחסור וקיים צורך בוער בייצור של מסגרות נוספות, גם בריאות הנפש וגם הבריאות הכללית. בגלל שפגיעה מינית היא לא רק תופעה שמשפיעה על הבריאות, אנחנו נפעל להגברת שיתוף פעולה ורצף הטיפול עם מערכות משיקות, משרד הרווחה שהם שותפים טבעיים שלנו, עמותות, ארגוני הסיוע וכמובן עם נציגי המטופלים, שורדות ושורדי פגיעה מינית. אנחנו נפעל לקדם את הידע שלנו כאנשי מקצוע, למשל כמו בכנס שהוא עיריית הפתיחה היום, ייצוג מקצועי של תחום הטיפול הרפואי וגם הבאת צורכי הנפגעים מול קובעי המדיניות, כמובן בשיתוף עם נציגי נפגעות ונפגעים, קשירת קשרים עם גופים שעוסקים בנושאים אלה בחו"ל, וקידום מחקר, שזו נקודה חשובה ביותר, כדי שנוכל לשפר את הטיפול שאנחנו נותנים, וגם להגיע למניעה בסופו של דבר. אנחנו כמובן נשמח לשמוע עוד רעיונות והצעות, וכולם מוזמנים להצטרף ולהשפיע. אני עוברת לתודות, וזו רשימה די ארוכה, אני אצטרך את סבלנותכם. יש הרבה מאוד נשים ואנשים שאנחנו חייבות להם תודה, ובלעדיהן לא היינו מגיעות לרגע הזה. הקמה של חברה והפקת כנס כרוכים במאות שעות עבודה, להם היו שותפים רבים. בראש ובראשונה, מרכז סיוע לנפגעות ולנפגעי תקיפה מינית תל אביב, ואיגוד מרכזי הסיוע. (מחיאות)
בית אידיאולוגי שהשפיע במידה רבה על תפיסת העולם שלנו, ובית פיזי שנתן לנו קורת גג לתחילת פעילות החברה. תודה ספציפית למיריאם שלר, מנהלת מרכז סיוע תל אביב, לשואם קרמי ולאורית סוליציאנו, מנכ"לית האיגוד. תודה לכל נשות ואנשי המקצוע שהשתתפו במפגשי הפורום ומפגשי החשיבה לקראת ייסוד החברה. אני לא אמנה אותם כי זה הרבה מאוד אנשים, על הרעיונות הטובים, הכתיבה, הזמן וההשקעה. תודה לדוקטור חגית דסקל ויכנדלר על התרומה המשמעותית בדרך. תודה להסתדרות הרפואית בישראל, לפרופסור ציון חגי שהגיע יותר מאוחר, יושב ראש הרי, על ההכרה ההיסטורית של הממסד הרפואי בפגיעה מינית כגורם משמעותי בעל השלכות על הבריאות. תודה לאיגודים המקצועיים וליושבי ראש האיגודים, פסיכיאטריה, גניקולוגיה ומילדות, משפחה, ילדים, פסיכיאטריה של הילד והמתבגר, שנתנו את ברכת הדרך, למועצה המדעית ולוועד המרכזי של הרי. תודה גם לליווי המקצועי והיעיל שקיבלנו לכל אורך הדרך ממחלקות הרי, הייעוץ המשפטי, מחלקת איגודים בהרי, סיגלית פלינט, הנהלת חשבונות ומחלקת שירות בהרי. תודה למשרד הבריאות ומנהלת המחלקה לאלימות במשפחה ותקיפה מינית, דוקטור זוהר לויסר. תודה גדולה לקרן בריאה, למנכ"לית הקרן שרה טנקמן, שעושה עבודה מופלאה בשינוי מערכת הבריאות וקידום בריאות נשים בישראל. מגיע לה. לאיריס מגל ולשאר צוות חממת ברואות. קרן בריאה נתנה לנו את התמיכה הראשונית המשמעותית בפרויקט של הקמת החברה ובכנס הייסוד. תודה לחברות שנתנו חסות ובלעדיהן לא יכולנו לקיים את הכנס הזה. מדיסון, פייזר, דוקטור סמואלוב, ינסן, בייר, קצת, פרינג ומכון חרוב. תודה גדולה למפיקות הכנס, דפנה רמתי מחברת ההפקה עודין ומחלקת פיתוח שירותים בהרי, עינת משורר ברנר, רכזת הכנסים, קרן וג'ניה, על העזרה הרבה בחשיבה על כל פרט וזמינות וסבלנות באמת אינסופית. תודה לחברות וחברי הוועד הזמני של היפם, מלי אורגד, דוקטור גלית בן אמיתי, דוקטור שמואל הירשמן, ענת זמיר קציר ודוקטור מולי לינדר, ולחברי הוועדה המדעית, דוקטור גלית בן אמיתי, דוקטור רונן ברקת, דוקטור נוגה גוגנהיים, דורית גורניס, סגית דהן, דוקטור בינה כהן סער, דוקטור מולי לינדר ודוקטור ענבל שלומי. כמעט סיימנו. לחברי ועדת הבחירות, דוקטור רונן ברקת, עמליה בן משה, דוקטור עידו לוריה, זו הזדמנות להזכיר לכל בעלי ובעלות זכות הבחירה, יש לכם הזדמנות להשביע ולהשפיע עד היום בשעה 2 על מי יהיה בוועד החברה בשנים הקרובות. תודה למרצות ולמרצים, ליושבי ראש המושבים ומציגי הפוסטרים בתערוכה המדעית, שנאותו לחלוק עמנו מניסיונם וידיעותיהם. תודה אחרונה וגדולה מכולן, למטופלות ולמטופלים. שורדות ושורדי פגיעה מינית ששיתפו וחלקו עמנו את חוויותיהם ולימדו אותנו על מרכזיות הפגיעה והשלכותיה לצד היכולת להחלים ולהתמודד. לפנינו יום גדוש ומרתק, מאחלת לנו יום מלמד, פורה ומעשיר והרבה הצלחה לכולנו בהמשך הדרך. תודה.